בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא, שלום לכולם, פרשת בו. והפרשה הזו היא מקור לאחת ההלכות ולאחד העקרונות המשפטיים המרכזיים ביותר בהלכה היהודית, והיא נובעת מהפסוק הבא. כתוב כך: והיה לכם למשמרת, מדובר כמובן על השה הזה שנלקח ביוד בניסן, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הארבעים. כמובן שבצורה פשוטה, הכוונה ששוחטים אותו ביחד מבחינת הזמן. זה זמן ציבורי כזה שכל משפחה שוחטת בה את קורבן הפסח שלה. זו הצורה הפשוטה, כך כותב הנציב מוולוז'ין, הפשט פשוט. אבל הביטוי ושחטו אותו כל קהל הדת ישראל, מיד מעורר את המדרש ההלכתי הבא, שמביא גם רש"י. רש"י אומר, וכי כולן שוחטים? מה, כל קהל הדת ישראל? כל אחד שוחט בידיים שלו? אלא מכאן ששלוחו של אדם כמותו. כלומר, המקור לכך שמישהו אחר יכול לעשות פעולה, והפעולה הזאת כאילו אני עשיתי אותה בידי שלי, מתייחסת אליי, הוא אני, אני הוא, הדבר הזה נלמד כאן. בפעם הראשונה, אנחנו הופכים בצורה רשמית לאחד, לחבורה אחת, לדבר שלם והרמוני. בעצם, אם תרצו, הרגע הזה הוא הרגע שהשלים את כל הסיבוב של הירידה למצרים. הירידה למצרים התרחשה בגלל התודעה של אני זה לא אתה, ואתה זה לא אני. לכן החלומות התפרשו כך בהתחלה, כלומר, לי יש את הכוח שאלומתי ניצבה, שכל גרמי השמיים משתחווים לי, אתם תחתיי, בין אם כך הבין יוסף ובין אם כך הבינו האחים, וההבנה של האחים הייתה זה שאתה זה לא אנחנו, ולכן זה או אתה או אנחנו, ואפשר להרוג אח, אפשר לזרוק אח לבור, אפשר, כי אח, אני לא, אין את האיחוי, אין את החיבור, אין את האחווה, אין את הדבר הזה שהופך אותנו לאחד. ועברנו מסע שלם בקור היתוך מצרי, שבסופו של דבר יש רגע מכונן ברמה התודעתית, שלוחו של אדם כמותו. פעולה שלך היא פעולה שלי. הזכרתי כבר כשלמדנו על הרב אלישע, שכל הביטוי של שליחות הוא מאוד דומיננטי בכל הפרשות הללו, גם השליחות של הקדוש ברוך הוא, בתיה, בת פרעו ששולחת את ידה, ועוד ועוד, יש פה שליחויות אין סוף. לך ויש לך חייל פרעו, והוא שולח אותו לישראל ועוד ועוד. אבל פה זה הלב, זה המרכז. שלוחו של אדם כמותו. אתה זה לגמרי אני. משמע, אין אני ואתה נפרדים. יש מהות שלמה שכולנו, האני שלי הוא ביטוי של הדבר הזה, לפי האישיות שלי, לפי האופי שלי, התכונות שלי ושלך, זה ביטוי של הדבר השלם הזה, דרך התכונות והסגנון שלך. אגב, יש שלושה פסוקים שמלמדים על העיקרון הזה של שלוחו של אדם כמותו. למה צריך שלושה פסוקים? לכאורה אחד יכול ללמד על הכל. אז הגמרא עוסקת בזה בשני מקומות אגב. ושלושת הפסוקים הם בתרומה, אתם, גם אתם לרבות שלוחכם, ובגיטין, ושילחה מביתו, ושילח, ושילחה, מלמד שהאיש עושה שליח, האישה עושה שליח, כלומר, לרבות שלוחו. וזה באמת מעניין. קודם כל נאמר שגם הריבש וגם הרשב"א בשו"תים שלהם, ובאמת שזה נראה שיטה מרכזית מאוד, אומרים, המקור הגדול, העיקרון הגדול של שלוחו של אדם כמותו, זה פה אצלנו. ושחטו אותו כל קהל הדת ישראל, מכאן ששלוחו, של אדם כמותו. כלומר, הרגע הזה שבכלל מאפשר לנו להיות אני בשבילך ואתה בשבילי, להיות באמת
כעם את מה שהצעיר יהודה באשר לבנימין, אנוכי ערבנו בידי תבקשנו, אנחנו ערבים וקשורים, מעורבים זה, זה בזה, העיקרון המרכזי בא מפה, ככה רשב"א פשוט, הריב"ש ועוד, אבל מעניין לראות גם את שני המקומות האחרים. שני המקומות האחרים, האחד בתרומה. זה קריטי שיופיע שם העיקרון של שלוחו של אדם כמותו. למה? כי כל הרעיון בתרומה זה לבוא ולומר, מה שעושה הכהן הוא עושה מכוחי, ואני בתוך המעשה הזה. אני נותן לו תרומה, היה אפשר לתפוס כך, הוא כהן, כן, אין לו זמן לעשות, לעבוד, לעשות כסף וכו'. וגם הוא עושה את זה בשבילי, כלומר, הוא עושה את זה כדי שיהיה איזה מישהו קדוש בעם ישראל, אז אני נותן לו ככה השתתפות. אבל השלוחו של אדם כמותו בעולם התרומה, כדי שאני יכול לתרום על ידי שליח, זה בדיוק הרגע הנכון להגיד. זה לא שהכהן הוא הכהן והוא עושה את עבודתו, ואתה הישראלי עובד, ואתה עכשיו נותן לו כסף. הוא בא כוחך. כל מה שהוא עושה שם בבית המקדש, זה מכוחך, זה שלוחו של אדם כמותו, זה כביכול אתה עושה. על ידי החיבור הזה של התרומה, על ידי הכסף שאתה תורם, על ידי הפירות, כן, שאתה תורם, אתה בעצם יוצר איזה חוט מקשר בינך לבינו, והחוט הזה עושה שכל מה שהוא עושה שם זה באמת שלך. בהסכם יששכר הוא זבולון. זה לא שיש יששכר שהוא צדיק והוא לומד תורה, זבולון שהוא עובד. זבולון הוא באמת, הוא מאפשר ליששכר לעשות את זה, לכן יששכר נותן לו, לא יודע, מסחרו. זה הופך את זה לדבר אחד. כשיששכר לומד, זבולון לומד, כשזבולון עובד, יששכר עובד. כשהכהן עובד, אני עובד, ולכן זה הרגע לבוא ולומר, אתם, גם אתם, לרבות שלוחכם, זה לא רק השליח לתרום, זה הכהן שעושה וחי ופועל בשליחותי, בעולם מתוקן, החוויה של כלל ישראל כלפי לומדי תורה, אתה צריכה להיות, אני לומד דרכם, אני קורא לי משהו רוחני דרך העבודה שלהם, מה שמרתק עוד יותר זה באמת הלימוד של שלוחו של אדם כמותו מעולם הגיטין. דווקא במקום שבו מתפרק בית, לצערנו, שבו נפרדת חבילה ומשהו שהתיימר להיות אחד, אשתו כגופו, שהתיימר לספר סיפור על אחדות אמיתית שבאה לידי ביטוי בחיינו ממש. זה אחדות שאפילו יש לה צורה פיזית, ואחר כך יש לה, כשזוכים, צורה בילדים, והיו לבשר אחד, רש"י אומר, זה קורה בצאצאים, בילדים שהם מהאימא ומהאבא, וכולם שואלים למי הוא דומה, והתשובה היא תמיד בסופו של דבר, יש לו גם מזה וגם מזה. דווקא במקום הזה, שהתיימרה להיות אחדות שלמה, וערבות גמורה, יש את הרגע הנוראי הזה, שזה מתנפץ לו, והאיש הופך להיות לעצמו, והאישה הופכת להיות לעצמה, ואגב כשיש ילדים לנצח הם לא יוכלו באמת להיות רק לעצמם, כי תמיד הם ימשיכו להיות נשואים בצורה כזאת או אחרת דרך הילדים, דבר שאנשים לא מבינים אותו, אבל ככה זה עובד. ובכל זאת הפירוד הזה, דווקא במקום הזה, עולה שוב קריאה, צעקה גדולה שאומרת, שלוחו של אדם כמותו. למרות שבחוויה האישית, במקרה הספציפי הזה, עם האיש המסוים הזה, עם האישה המסוימת הזאת, האחדות לא הצליחה להתגלות, אבל אל תאבדו אמון בדבר הזה. דעו לכם שבכל עם ישראל יש מציאות של ערבות ושל אחדות. אני חושב שזאת קריאה גם לאמון מחודש ולידיעה שאפשר, על אף שהבית הזה קרס, אפשר עוד לבנות. אם יזכו, עוד יחזרו זה לזו, מחזיר גירושתו, וזה בכלל תיקון מאוד שלם. אבל אם לא יזכו לזה, צאו, תבנו לכם בית אחר. אל תאבדו אמון באחדות. אל תאבדו אמון ביכולת להיות אחד, ולכן דווקא שם צועקים לך, שלוחו של אדם כמותו, ישראל ערבים זה בזה. הדבר הזה פועל כל הזמן. כל זה אין שליח לדבר עבירה.
כי הערבות היא בנקודת החיוב, היא בנקודה העמוקה. ועם זאת, ראיתי שהנציב כמדומני מוולוז'ין כותב, שלמה זה עבד בצורה של משפחות? כדי לחפר על מי מהמשפחה שאיננו ברחי ואיננו מסוגל, ובעצם בערבות יש כדי לקחת את אלה שלמטה ולהרים אותם. שלום, שלום לכולנו.